והיום כיף לדעת שיש כל כך הרבה אנשים שיותר ויותר מחפשים את החיבור בין מדע ותודעה, בגלל זה אני מאוד שמחה להיות כאן. והיום בית הספר שלנו מכיל 50,000 תלמידים, שיחסית למדינתנו הקטנה זה כמות מכובדת מאוד, ומראה עד כמה אנשים פשוט פתוחים להבנה הזאת שהחיים האלה הם לא סתם, ויש לנו איזשהו תכלית בסיפור הזה שבאנו. ויש לנו יכולת להשפיע על התכלית הזאת, ובעצם יש לנו דרך להתחבר לנשמה שלנו. אני מניחה שבפורום הזה בכלל לא צריך לדבר על למה יש לנו נשמה, או מהי נשמה בכלל, כי זה נראה לי כחלק מהדברים שברורים כבר לכולנו, ואנחנו מדברים את זה. אנחנו אומרים אחד לשני, אתה כזה נשמה, אני רואה לך בעיניים את הנשמה. אבל איך בעצם אנחנו מתחברים לנשמה שלנו? איך בעצם אנחנו מבינים מה הנשמה החמודה הזאת רצתה לפני שהיא ירדה לחיים האלה על פני האדמה, ומה בעצם הקשר בין הרצונות שלנו לבין מסע הנשמה שתכננו עוד הרבה לפני שירדנו לכאן. אז כדי להבין את זה, צריך להבין הנחת יסוד בסיסית, שאולי בהזדמנות אחרת הייתי מסבירה אותה לעומק, אבל כרגע פשוט נסכים עליה, שיש תכלית לחיים האלה. שהחיים האלה הם לא סתם, שלא באנו להעביר את הזמן, והחיים הם לא הדלתא שנמצאת בין הרגע שאנחנו נולדים עד לרגע שאנחנו מתים. יש לנו כל הזמן כאן קריאה מאוד משמעותית שאנחנו קוראים לה בצורה מאוד פשוטה, ואנחנו קוראים לה הצורך במשמעות, הצורך להגשים, הצורך לנוע כל הזמן ולהתפתח ללא הפסקה. אבל למה זה קורה? זה קורה כי אנחנו כבני אדם מסונכרנים למשהו הרבה יותר גדול מאיתנו שנקרא פעימת הבריאה. כל דבר ביקום הזה מתפתח ללא הפסקה. כל דבר בבריאה הזאת כל הזמן נע. הטבע, האנוש ואנחנו. הרי בואו, אחד הדברים הכי משמעותיים שיש לכולנו זה תחושה שאנחנו כל הזמן בהתקדמות. כי אחד הדברים הכי מתסכלים שיש לכולנו זו חוויה של תקיעות. אבל מהי בעצם התקדמות? התקדמות היא כל הזמן הפער בין הרצון שלנו לבין מה שקורה במציאות. אפשר לקרוא לזה ממש הפער בין הרצוי לבין המצוי. אם הרצוי שלי מוגשם, אם הרצונות שלי מוגשמים, אני מאושרת, החיים שלי מרגישים בתנועה, אבל אם הרצון נשאר כל הזמן רחוק ממני, אני מרגישה בעצם שאני לא מתקדמת לשום מקום, ואני מרגישה תקועה, ותקיעות היא תחושת סבל מתמשך. תקיעות לאורך זמן משחררת הורמונים במוח שיכולים לגרום לנו ממש לדיכאון. אבל מאיפה מגיעים הרצונות שלנו? ואני לא מדברת על הרצון הזה שפעם בא לי גלידה וחמש דקות אחר כך בא לי לצבוע את השיער. אני מדברת על רצון בסיסי עמוק שלא עוזב אותי ולא משנה לאן אני הולכת. הרצון הזה זה הדרך של הנשמה שלי לכוון אותה בדרכה. הרצון הזה, הרצון שלא עוזב אותי ולא משנה מה אני עושה, הוא הרצון שבא להגיד לי, היי, לשם הנשמה התכוונה. ואני אגלה סוד מאוד סודי, ובשל קוצר הזמן תצטרכו לקבל אותו כאמיתי. הרצון זה הדרך הכי משמעותי להבין מה הייעוד של הנשמה. ואם יש רצון, זה אומר שיש גם מכתוב. זאת אומרת שיש מראש גם איזושהי ידיעה. ולכן אולי זה כאן במה נהדרת, לומר לכל מי שיש לו רצון ואומר לעצמו, זה כבר לא יקרה בחיים האלה. לא, זה לא נכון. כי כולנו כבר יודעים שיש קשר ישיר בין נפש לבין גוף. וכשאני לא קשוב לרצונות שלי, הגוף מתחיל לדבר. אז נוצרות מחלות. והנשמה שלי כל רגע נתון תמשיך לפמפם לי בלי הפסקה. תשימי לב, לא משנה מה את רוצה, הרצון הזה מפמפם בך בלי הפסקה. וזה הדרך להבין לאן אני אמורה ללכת. אם יש לכם רצון והמציאות שלכם נראית כאילו לא אפשרית, אל תוותרו על הרצון, כי אם תוותרו עליו, אתם תתחילו לשלם ביוקר. הגוף יתחיל לדבר, המציאות תתחיל לדבר, ובסוף תדבר גם
הנפש שתרגיש מתוסכלת. אם יש לכם רצון, ולא משנה אם הוא לא נשמע הגיוני במציאות, תדעו שהנשמה שלכם מכוונת אתכם, כי יש לה לשם תכתיב, יש לה לשם מהות, והרצון זה הדרך של הנשמה לסמן לי כל רגע לאן אני אמורה להגיע, מה הייעוד שלי על פני האדמה. אנחנו ממלאים כל כך הרבה זמן מהחיים שלנו בלחפש מה הייעוד שלנו, אבל הרצון שלנו כל רגע נתון מכתיב לנו את הדרך. אם רק נדע להקשיב לו, הכל ייפתח. ייפתח לרווחה. כן, בדרך לשם צריך לעשות עבודה, אני יודעת, אבל הרצון הוא מגיע מהנשמה.